אחד לקראת השני. תעזרו האחד לבת זוגו להצליח בדברים שלא שאתם רוצים, שהם רוצים. וכנ"ל הפוך, את תעזרי לו להצליח במה שהוא רוצה. ואם אתם תעשו את זה נכון, אתם תלכו ותתחזקו ותהפכו להיות מה שנקרא ביהדות השלם. השלם הזה, יש בו סוד, הוא הרבה יותר מסך על הקו, זה כוח, זה כמו לא שני אנשים, זה כמו 10 אנשים. ואני מאחל לכם בשמי ובשם כל הקהל הנכבד, שבעזרת השם תצליחו במשימה שנטלתם על עצמכם, ובביתכם תמיד יישמע קולם של ילדים. אמן כן יהי רצון. הגעתי אלייך, איזה מזל איתך, את מכולם, 8 מיליארד אנשים בעולם, רק את הבאת איתך אור לחיי. איזה מזל איתך, את כמו חלום, להירדם ככה בסוף כל יום, שנינו, את כל התפילות בחיי. ומי הייתי לפני, עוד אדם בעולם, הגיל שנלחם עם כוחו של הזמן, והכל מדויק, אין דבר כזה סתם, הגעת בדיוק שהלב כבר מוכן. אתה לי שיר השירים, גם אלפי גלגולים, יושבים אם בסוף אני הגעתי אליך, הגעתי אליך. איזה מזל איתך, אתה מכולם, 8 מיליארד אנשים בעולם. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. כמו חלום, להירדם ככה בסוף כל יום. семейниката оттам, Алипха. מקודש! איזה מזל איתך, אתה כמו חלום, להירדם ככה בסוף כל יום. אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. איזה מזל מזל טוב! איתך,